תודה חבר'ה, איזה כיף, תודה רבה על הכבוד הגדול, מצטערים שלא יכולנו להגיע בעצמנו. נכון, אבל אנחנו נורא נורא מודים לכל מי שטרח והצביע עבורנו, זה מאוד מאוד מרגש ומאוד מאוד משמח. תראו, תראו אותי. זה כבד. אני כזה שמח. מהיום אני הולך אגב לשים את זה לא על המדף, אלא בכיס. אני הולך להסתובב עם זה בכיס, וכל פעם שמישהו ישאל אותי מה אתה עושה בחיים, אני אשלוף את זה ואני אגיד לו, אז באמת המון המון תודה, ואנחנו מאוד מאוד שמחים לקחת חלק בטקס הזה, וגם להיות מועמדים יחד עם עוד יוטיוברים כל כך טובים ומוכשרים, שאנחנו הצבענו עבורם, כן? אין ספק שזו הייתה שנה מאוד מאוד טובה ליוטיוב הישראלי, ואנחנו מקווים ש-2016 תהיה שנה הרבה יותר טובה, עם הרבה יוטיוברים חדשים בתחום הגיימינג. אנחנו בטוחים שהיא תהיה שנה יותר טובה, עם הרבה יותר יוטיוברים בתחום הגיימינג. חבר'ה, שוב, המון המון תודה. ביי ביי. ביי ביי. ביי ביי.